אני בת מזל תאומים, ותמיד יש בי איזושהי דיכוטומיות, דואליות לאורך החיים. ולאורך שנים בעצם התמודדתי עם פרפקציוניזם וביקורת ושיפוטיות, ויצאתי למסע של הקרבה שלי אל עצמי לפני משהו כמו 18 שנה, וכל אבן דרך וכל צעד שהתקדמתי בו, הבנתי שהרבה תורות שאני מחפשת והרבה דברים שאני מבקשת לעצמי זה התמודדות פנימית. כלומר, התנועה היא מבפנים החוצה ולא מבחוץ פנימה. והדגשתי את הנושא של הביקורת ושיפוטיות כי לפני שנתיים התחלתי את המסע הפרני שלי, ושם דובר על המון חמלה. ואמרתי, אוקיי, אבל אני אימא, אני מטפלת, אני יודעת מה זה חמלה כלפי אנשים. והדבר שביקשתי לעצמי זה להיות עם אותה חמלה גם כלפי עצמי. ובהמון תהליכים רוחניים תמיד מלמדים לחמול את הסביבה, לחמול את האדם שאתה מתמודד מולו בעניינים רגשיים. ולא היה את זה בתוכי, הייתי מלאת ביקורת. וכשהתחלתי את המסע הפרני, דיברתי על זה שאני רוצה, המטרה שלי היא להפחית שיפוטיות וביקורת, וביקורת עצמית כמובן, ויותר חמלה גם כלפי עצמי. וככל שהתמדתי במסע הזה והתחלתי לגלות יותר חמלה כלפי עצמי, הבנתי שיש בי סגולת על להבין שאנושיות היא סוג של סגולה, היא סוג של כוח על לקבל ולהכיל את האחר ולחמול את האחר ולהיות אנושי כלפיו. שם אותי במקום מאוד אימהי, מאוד מטפל, מאוד מרגיש את האחר, מלא אמפתיה, מלא אפילו הזדהות, וחיפשתי את זה בתוכי. ועם הזמן, ואני יכולה להגיד לכם שזה סגולה שגיליתי, אני לא יודעת לאחור כמה חודשים, אבל ממש בתקופה האחרונה, גיליתי שגם אני אנושית, ומותר לטעות, ולא צריך תמיד את הקצה של הקצה. יש לי סיפור מאוד מפורסם, כשלמדתי לתואר שני, אז התחילו לקבל ציונים במחשב, ויום אחד אני יושבת על המחשב, מקבלת ציון, וקיבלתי 98, אבוי ואוי. והבן שלי רואה את זה, ומסתכל עליי, ואני אומרת לו, וואי, נראה לי אני ניגשת למועד ב'. אמר לי, תקשיבי, יש רופאים שמטפלים בזה. ילד, הוא היה אז בן 12 לדעתי, ואמרתי, וואי, איפה התקלקלתי בדרך שאין לי את הנקודת מבט הזאת? ו... וזה היה בשבילי ממש wake up call, וממש בחודשים האחרונים אני מגלה שמותר לטעות, וזה אנושי, וזה בסדר, ו... ויש בי, נכנסה לתוכי איזושהי שלווה, שגם האנושיות שאני מגלה כלפי האחר נותנת לי כוח על, אבל בעיקר כשאני מפנימה אותה פנימה לתוכי, ומזהה שאני בן אדם אנושי, ואני בן אדם, ואני לא איזה כוח עליון, ולא שולטת בעולם, ויש מי שמנהיג פה את כל היקום הזה, ואני יכולה לסמוך עליו, הכניס לי איזושהי סוג של שלווה ורוגע. וכשהתכוננתי לפגישה הזאת שלנו היום, אז תמיד כשאני מתכוננת למשהו שאני לא יודעת איך להתחיל, אני הולכת לפרשת השבוע, ופרשת השבוע היא פרשת שופטים בספר דברים. ספר דברים הוא הספר החמישי במספר. פרשת שופטים היא הפרשה החמישית במספר בתוך ספר דברים. וזה בעצם פרשה שמדברת על חוקים וכללים והמלכה של מלך
שמלך יהודי וישראלי הוא משהו אחר ממלכים בעולם, ובעצם זה קובע לנו חוקים, מה להכניס לתוכנו ומה להוציא החוצה, וזה מאוד התחבר לי עם ההוויה הזאת של העולם שאנחנו חיים אותו היום, ואותה תנועת נפש פנימית להיכנס פנימה לתוכי. וזהו. ואני מגלה בתוכי מקומות מופלאים של אנשים שרוצים להגיע ליעדים אקזוטיים. אני שמתי את עצמי על מיוט קודם, כי לא יכולתי שלא, מה שנקרא, התפרצתי לך לשידור עם החיוך, כי הדוגמה הזאת של ה-98 מוכרת לי היטב, עם אותו מספר בדיוק, ואיזה כיף לעשות את הדרך משמה, ולהתמקד ב-98 שיש.